אף שלי נפל הלילה, השמיים אפלים לי, הכוכב שלי כבר לא יזרח אף פעם, לעולם תחיה בעולם שחור בלעדיי. מוס, אבא שלך הזה, שיהיה בריא. מה הוא רצה ממך? הוא מינה אותי לחוקר. אוי לא. למה אוי לא? לא משנה. מה הוא רצה שתחקור? הוא טוען שנעלם איזה סכום כסף. אפשר לחשוב, כן? ועכשיו הוא רוצה שאני אמצא לו את הבן אדם. אתה רציני. ואתה הסכמת לו, כמובן. תראי, הוא רמז שהוא יעזור לנו, צריך לחיות ממשהו. וואי, מרדכי, אתה כזה דביל. למה את אומרת את זה? אתה לא זוכר את הכסף? איזה כסף? שנתת לי. הכסף מאבד שימוש? מה, את לקחת אותו? אתה נתת לי. נראה לך. מה, את בוכה? תראי, מוס, תביאי את הכסף, אני אחזיר אותו לפאפה, נסגור את העניין. אי אפשר. למה לא? הכסף לא אצלי יותר. אז איפה הוא? הוא מתכוון לכרות את היד שלקחה את הכסף. מה יש לעשות פה עם כסף בכלל? אתה כזה מתנשא, אתה חושב שאנחנו פרימיטיביים? מוס, תעשי לי טובה, מה את מצפה שאני אגיד לו? אתה מפחד ממנו, זה העניין. פאפה מינה אותי לחוקר. כזה עלוב. ככה חשבת שתקנה אותי, אם תעבוד אצל אבא שלי. את מתכוונת לדבר או מה? ואם לא, תשתמש באקדח שהוא נתן לך? מה? איפה הכסף? סטפה! אוקיי, מוס, בסדר. הבנתי את הקטע. הייתי צריכה את הכסף להפלה, מרדכי. להפלה? אבל אני לא מבין. מה יש להבין? הקטע עם הכסף היה לפני ששכבנו בכלל. מה אתה מנסה להגיד? אני לא מנסה להגיד שום דבר, אבל משהו פה מבחינת ההיגיון לא כל כך מסתדר לי. מה לא מסתדר? אתה חושב שהכל צריך להיות כמו בכדור הדפוק שלכם, נכון? ואם פה זה קצת שונה? תפסיק להשוות כל הזמן, זה ממש פוגע. איך יכולתי לדעת? עברתי משהו קשה עכשיו, אני לא צריכה גם את האלימות שלך והחשדנות. מוס, למה לא סיפרת לי? כי אתה חשדן ומגעיל. תראי, מוס, אני מצטער. את יודעת, אני חדש כאן, אני לא מכיר את המערכת הזאת, אני לא יודע איך דברים עובדים. כל הזמן צצים פה כל מיני דברים. מרדכי, אתה נורא בלחץ. אתה צריך לנוח. שנינו צריכים לנוח. כן, אבל תגידי, מוס, איפה עשית את ההפלה? אצל מי הכסף עכשיו? אתה יודע. אצל תופיק? מי הולך לעשות הפלה אצל תופיק? מה אתה רוצה? הוא רופא. אז מה, הכסף אצלו עכשיו? מרדכי, אתה מעייף אותי, אתה נורא אינטנסיבי. אני הולך לדבר איתו. עכשיו אני הולך לדבר איתו. קח את הזמן, מרדכי. תעבוד עם הראש. תבטיח לי שתעבוד נקי, אל תסבך אותנו. על מה את מדברת? בהצלחה, מרדכי. תופיק, אתה שם? אפשר להיכנס? יש אצלי מטופלת, מרדכי. תמתין בבקשה בחוץ, בסדר? פסוטה, צאי בבקשה. מה יש לו? איזה גסות. זה לא אישי, פסוטה. מרדכי, אתה מתפרץ הנה במהלך מתן טיפול. יושבת פה מישהי במצב לא קל, אני מבקש שתמתין לתורך. אתה צודק, תופיק, אני מתנצל. אבל אני צריך לדבר איתך עכשיו. פסוטה, כשאני לוחץ לחשוב באותה נקודה ההיא שסיפרתי עליה ומבקש ממך לומר בו זמנית, האם את חשה באותו הכאב וצמרמורת שדיווחתי עליהם בעבר?
מה שאלת אותה? ברשותך מרדכי, אנו עורכים פה טסט כלשהו ואתה מסתיר לי את האור. אני פשוט חשבתי ששמעתי משהו אחר, אני מצטער. כן, מה שמעת? לא משנה, טעות. לא, דווקא מעניין אותי לדעת מה שמעת מרדכי. טעות, קורה, תופיק. לפעמים מה שבן אדם שומע אפילו יותר מעניין ממה שאמרו לו. נו, מה יהיה? ממשיכים תופיק. אני חשבתי ששמעתי הפלה. מה אתה רוצה? אני יודע שמוסמוס חשובה לך. מה אמרת בזה? אני מניח שלא ידעת שבעצם מה שעשיתי כאן זה לערוך חקירה סביב כסף שנעלם פה. מעניין. מוסמוס נאלצה לקחת כסף בשביל לבצע הפלה שאתה עשית לה. עכשיו, אם היא תוסגר לפאפה, היא עלולה לאבד יד. מה זאת אומרת אם היא תוסגר מרדכי? אתה מבין שאני לא רוצה לעשות את זה. אתה לא רוצה לעשות את זה, אבל אתה בתפקידה חוקר, ואתה לא רוצה לצאת אידיוט עכשיו, נכון? בדיוק. טוב, עם הגישה הזאת, אתה יודע מה? אני אגיד לך, אני יכול לעזור לך, תלך אליו, אל פאפה, תגיד לו, תראה, אני ומוסמוס עכשיו בקשר רציני. אני והבת שלך אתה אומר לנפח. לנפח? למה לנפח? אתה לא אוהב אותה? אתה יודע, כן, אבל זה יכול לתפוס כל מיני כיוונים עכשיו. כל מיני כיוונים? אז תגיד לו, אני והבת שלך עכשיו בקטע קליל, רק זיונים, אני מזיין אותה, ובלי היד אני אזיין אותה! תופיק, לא צריך ללכלך! אתה יודע מה, אני ניסיתי לעזור לך, אני רציתי לעזור לך, נותנים לך לשכשך אצבע שלך במימייה ואתה בא וקם ונובח על כל העדר. תופיק, אתה שם? אני יודעת שאתה כועס עליי. תחזיר לי את זה. תהיה לי את המכשיר. הלו, מוסמוס? תופיק, מרדכי אצלך? לא. לא. הוא צריך להגיע לך כל רגע. סיפרתי לו על ההפלה. הוא חושב שהילד ממנו. אל תגיד לו כלום. ברור מכל חיית שדה, אחד בלב, אחד בפה, הוא לא יכל להתאפק, נגס מתוך האפרסק, נחש בתוך המימייה, נחש בתוך המימייה, תפנה לו גב יקיש עקב, גבי כרסה יקיש זאב, הוא מזדחם ומתלקק, נגס מתוך האפרסק, נחש בתוך המימייה, נחש בתוך המימייה, נחש בתוך המימייה. תופיק, עזבת אותי, אני איתך פאפה. אז למה אתה לא מלקק אותי יותר? יבש לי. כי כואב לי. הפצע? אבל אם כל כך כואב לך בפצע, למה אני צריך לשמוע שהמלונה שלך הייתה ריקה אתמול בלילה? זה לא נכון פאפה. אני סיפרתי לך. הומו. אין לך יותר ביצים, תופיק, מה אתה עוד מחפש בחוץ? יצאתי להתאוורר פאפה. אוויר היית צריך, אני מבין. בגלל זה הסתובבת עם
הפנים של הבת שלי בין השיניים בלילה? עכשיו אתה מצייר תמונה מאוד פוגעת. אני לא יודע מה יש לו מרדכי. תדע לך שתופיק עושה עבודה נהדרת. לא הייתי מחליף אותו בחיים. אבל לאור הממצאים שהעלית, נראה שתופיק נהיה קצת פראי, ונאלצנו לסרס. גם אתה לא היית רוצה שהגורים של תופיק התערבבו עם הגורים שלך בבטן של מוסמוס, נכון? אז עכשיו קצת מגרד לו בפצע. תופיק, יש לי שאלה. אתה אוהב אותי? לא. עכשיו לא. אבל אתה אוהב אותי. אז למה אתה עושה לי את זה? פאפה, המחשבות הרעות לא עוברות לי, אני רציתי לראות אותה. ספר לי על האיכסה שמתרוצץ אצלך במוח, תופיק. לא נעים לי לידו. מה עשית עם הביצים? הייתי רעב, פאפה. אכלת אותם? אכלת או לא? אכלתי. רק על עצמך אתה חושב. לפחות גילחת אותן לפני? גילחתי עוד לפני שחתכתי. כשהם עוד היו על הגוף? מה פתאום גילחת את הביצים, תופיק? לא יודע, התחשק לי לגלח, מה רצית לעשות עם ביצים מגולחות? רציתי לראות את ההרגשה. נו? זה כבר לא רלוונטי. אתה יודע, מוזר כזה, האזור נהיה מין רגיש כזה. רגיש כזה? תופיק, אני אומר לך, בכפר שלך היו הורגים אותך על מה שעשית. מה אתה מדבר, פאפה? איזה כפר? אתם מטומטמים כולכם? מה אתה מדבר, פאפה? אף פעם לא תדעו מה זה עולם. איך לעבוד. אתה מפחיד אותי, פאפה, עם הדיבורים האלה. מי היה הורג אותי? מי היה הורג אותי? איזה כפר? אני רואה אש, שריפה גדולה, נשים וילדים. מספיק עם הקשקושים, כלום אתה לא רואה. לך בבקשה להוציא את הבשר מהמעשנת. הכל הוציא, כן? מה אמרתי? אבל אם אני אוציא עכשיו הכל, אחר כך לא יהיה, פאפה. אתה תדאג להיום, ומחר ידאג לעצמו. זה קפריזה! זה קפריזה, איך שאתה רוצה! בלי לנשנש, אה? בלי לנשנש! תראה איזה גבר. נתתי לו הוראה, והוא חתך לעצמו, לבד. כמו שסוקרטס כיבד את הדמוקרטיה באתונה, ושתה את הרעל. איך אתה יודע שהוא באמת חתך? שלא תעיז לעמוד ביני לבין תופיק, שמעת? אני לא התכוונתי. אז אל תפליץ סתם דברים. מרדכי, אתה אפילו לא מסתכל עליי. לא ראיתי אותך. זה מה שאמרתי. מה את רוצה? נעלמת. נתקעתי אצל פאפה. נתקעת. בסדר. אני מצטער על זה לא כזה נורא. אני מקווה שזה יעבור. כן, גם אני. מי חתך לך, תופיק? אל תנסה לגלגל את זה הלאה. מוסי, את בטח שואלת את עצמך, למה הבאתי לך אותו? למה הוא ולא אני? נגיד. אני אגיד לך את האמת. אני מקנא בחרק קטן. לפעמים נדמה לי שהוא הדבר האמיתי, ושאני המעובד, המסונדז, עם כל התכנון. הרחת לו מתחת לציפורניים? הוא ילד אדמה. אוי, פסודה, כל כך חבל לי שלא הייתם שם. יש שם תרנגולות ודובונים. מרדכי, אתה יודע כמה זמן לא הרחתי דבור? כן, אה? די, פאפה, זה מביך אותו. זה תעזוב בכלל לא אותו מביך כבר. אותי, נו. מביך אותה, שמעת? מה קרה? את לא תביני לעולם. האדם בוכה. נילו מוסמוס. נילו. מרדכי, תראה מה הצמיח לדמעות שלך. מה זה, פאפה? זה סוג של דלוע.
מה? זה פקוס. מה זה פקוס, פפא? זה סוג של גידול מקומי, משהו בין מלפפון לקישור. אני לא חושב שיש כזה ירק. למה? הנה מרדכי, פרת הפקוס. פסוטה, את מאמינה לו? לא יודעת. פקוס. כמו שאתם ודאי מרגישים, זהו לילה מיוחד היום. אנו מעטים ולא נדרשים גינוני טקס רבים, ולפיכך אני מוצא שיהיה זה הרגע היפה והמתאים ביותר לתת תוקף של ממש לאהבה בין ביתי הצעירה מוסמוס לבין מרדכי האמיץ והאהוב. למרדכי דרך ייחודית משלו לעשות דברים. נכון שהיא אינה תמיד מקובלת עליי, אבל לפעמים הגדולה היא פשוט לתת לדברים להתרחש, להיות הם עצמם. הנה, פה מתחת לאפינו פורח לו בוסתן של ממש, וכולנו עוד נלמד להעריך את חיוניותו ויופיו. מוסמוס, תתקרבי בבקשה אל הגבר הנפלא שלך. מרדכי, אתה מוזמן לחלק בינינו את הפקוס שלך. הנה, קח את העולר שלי. אתה בטוח? הוא נורא קטן. כן, פיצי כזה. הוא חסר אונים. אין שם כלום. יאללה מרדכי, תחתוך, תחתוך, תחתוך. תופיק? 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 חברים, התרחש כאן לנגד עינינו מעשה אלים וברוטלי מאין כמוהו. מרדכי, אני מבקש שתפגין בגרות ותניח את העולר על הארץ. אתם רציתם שאני אחתוך את הקישור, לא? פפא? תופיק מת? בנות, אני מבקש שבינתיים עד שהודיע אחרת אל תיגעו בכלום. פשוט תשאירו את הכל בזירה ככה, אוקיי? בסדר, אני מניח, אבל תדעו שאין שום קשר בין זה לבין מה שקרה. מרדכי, פפא ביקש ממך משהו. תניח את זה כבר. אבל תראי, אין שום סימני דם, לא על הסכין, לא על הגופה, זה... בכלל מהפה נראה לי, זה דימום פנימי או משהו. המומחיות שלך מזעזעת אותי, מרדכי. אין לך מושג כמה תופיק היה יקר לנו, והסחר מכר הזה שאתה מנהל פה מעל הגופה. תופיק היה אדם יפה. נכון. אני מטומטם. די, פפא. אתה לא צריך להאשים את עצמך בכל דבר. בנות, סלחו למרדכי. הקנאה היא רגש שמאוד קשה לטפל בו. מרדכי סבל רבות עד שהדמעות שלו הצמיחו פרי, אבל האדמה הארורה מצמיחה גם רשעות ובורות. הגינה הזו היא צל חיוור לאותו מקום יפה, מר ומרוחק.